גם הזמרת שירי מימון לא חשבה שהיא תיכנס לסטטיסטיקה הדי מבאסת, אפילו מסוכנת של מחלת השפעת. לפני כמה ימים פרסמה הזמרת באינסטגרם שלה את הדברים הבאים: כבר מעל לשבוע שאני חולה והובחנתי אתמול כחולה בשפעת חזירים, כך זה נקרא. זו השפעת הנפוצה בחורף הזה, ובמקרה שלי זה גם מסתבך כעוגן. אנחנו אומרים לה עכשיו בוקר טוב, שלום שירי. בוקר טוב. תגידי, אנחנו לא דיברנו לפני איזה שבועיים והיית טיפ-טופ והכל היה טוב, ואז חטפת את השפעת פתאום? כנראה שם חטפתי את השפעת. לא, כן. לא, סליחה, לא שם, אנחנו לא מדבקים דרך הטלוויזיה, זה לא עובד ככה, אני נשבעת. אני לא... נכון, ממך לא. טוב. לא. אז מה קרה? ספרי לי מה קרה שם. האמת שמסתובבתי במין איזו תחושה קצת לא נוחה, לא הרגשתי כל כך טוב, התחלתי להיות מצוננת, ו... זה רק הלך והחמיר. כן. כל פעם חשבתי שזה הולך לצאת מזה, וזה לא קרה. והתחלתי, מצאתי את עצמי במיטה עם צמרמורות, בלי חום, בלי חום. עובר עוד יום ואין לי חום. אבל כשהילדים שלי התעוררו, ביום שקבעתי את החיסון, אגב, הם התעוררו עם חום. ואז הבנתי שכנראה הדבקתי אותם במשהו שאני לא בטוחה שיש לי בכלל, וביום שישי הלכנו לעשות איזשהו משטח כזה, אמרו לנו שיש לנו שפעת של החורף. אמרו לך את המילים שפעת חזירים? אמרו לי שפעת חזירים, כן. ונהיית לבנה באותו רגע שזה קורה? ירוקה. ירוקה. אבל בסדר. איך בדיוק מסתדרים עם אימא חולה ושני ילדים בבית? את זה אני... קשה לי לדמיין, לא קל. מזל שיוני בריא. ושיישאר ככה, הוא טיפל בנו במשך שבוע. היה איזה שלב שעמדתי כזה במטבח ואמרתי לי, יוני, אם היית מרגיש מה שאני מרגישה עכשיו, לא היית מכין ארוחת ערב. אמרתי לו, יוני, אתה לא היית מתפקד. ולמחרת כשהלכנו לרופא, הרופא שמכיר אותו אומר לו, יוני, אתה לא היית שורד את זה. אמרת מקודם שלא הספקתם להתחסן לפני, אז כמה צריך לחכות עכשיו? זה שבוע כזה ונתחסן. הבנתי. טוב, אני מקווה שירגנו לכם בקלות, כי חיסונים זה קשה להשיג לאחרונה. אני גם מקווה. ראיתי את הקליפ של השיר החדש וויטני ושמעתי אחלה שיר, סחטן. תודה. ואם אני באמת צריכה לדמיין מישהי ילדה יושבת בחדר שלה ושרה על המסרק וויטני, בדיוק. אני רואה את חשק לי לשיר על... אני לא יכולה לדמיין מישהי אחרת. געגוע. הסתכלתי ככה על העשור אחורה, הסתכלתי על השנה אחורה, אמרתי וואו, וואו, באמת, טפו טפו, אין לי מילים. אבל אני קצת מתגעגעת לילדה הזאת שהיה כל כך תמימה. וכל כך רציתי בגדול, כל כך רציתי לחלום, כל כך רציתי לשיר. ובימים האלה שאני מגשימה את עצמי כל כך, קצת התגעגעתי אליה, להגיד לה שהכל בסדר. אבל תגידי רגע, תני לי את התמונה המלאה, כן? אילו שירים של וויטני היית ככה צורחת מול המראה? קודם כל, זה הסרט שומר הראש בשנות ה-90 המאוחרות. נכון. היה את I Will Always Love You, כמובן. כמובן. ואחר כך עשתה את Greatest Love, שזה שיר של סטיבי וונדר. וואו, הדואט עם מריה קרי, זה היה בשבילי... כאילו, עשי. ואז חוכיות אצל השכנים התנפצו מרוב צעקות, אני מתארת לעצמי. אבל זה רק בקטנה, כן, אני גדלתי על וויטני יוסטון. כן. השיר הזה הוא באמת כזה סוג של חשבון נפש, על קצת מה היה, ואיך העולם הזה גם השתנה, איך היום שום דבר לא תמים. יש בשיר את המילים, מכרתי הכל כל כך בזול. ויש כאילו אני כתבתי אותם. יש איזה משהו שמתחבר אצלך לתחושה הזאת, שלהגיע לפסגה צריך למכור משהו שלא יחזור יותר? בוודאי, בדרך לפסגה יש כל כך הרבה ויתורים, וחלק מהוויתורים זה גם דברים שאני לאורך הדרך האמנתי בהם ונאלצתי לעשות, הדברים שלא ממש הלכתי איתם עד הסוף, אבל היום אני אומרת שבסוף המסע כמובן, זו קלישה, אבל המסע הוא לא פחות, הדרך היא לא פחות חשובה מהתוצאה. ואני חושבת שהכל, הכל, הכל הביא אותי לכאן. בסוף זה באמת מה שרציתי, מגיל מאוד קטן. פשוט לעמוד על במה ולשיר, וזה שווה את זה. ויהיה מי שאוהב אותי. יש שם גם משפט שאני אומרת, מי אוהב אותך כשכל זה ייגמר? בשביל זה עשיתי משפחה. ברור. לא ויתרתי. תגידי, את מסתכלת על המקבילות שלך, אלה ששרים ושרות מאחורי המסך בכוכב הבא, זה באמת החלום שלהם, ויש באמת נבחרת של 20 כבר. מי הפייבוריטים שלך? אני לא יודעת אם אני יודעת מי... לא, אני לא יודעת אם אני... אני לא חושבת שאני יודעת מי זוכה, כי השנה זה באמת פנומנלי, כמות הכישרונות, הזמרים והזמרות, ויש לי כמובן את הרביעייה הפייבוריטית שלי לגמר. נו, נו. אבל כן, אני יכולה להגיד לך שהרבה מהם שאני צופה ככה מהצד שלי כשופטת,
אני יכולה לזהות את האישיות. מישהו מפתיע אותך? איזה ביצוע? איזה מתמודד? הילד הג'ינג'י שלנו הזה. הילד הג'ינג'י. פשוט תופעה שאני לא נתקלתי בה בחיים, כי זה לא רק הקול המדהים שלו, זה גם איך שהוא מופיע, זה איך שהוא מגיש, איך שהוא מתפוצץ על הבמה, איך שהוא אוהב להיות על הבמה, איך שהוא מרגיש נוח. אלה דברים לא מובנים מעליהם בגיל 17. יפה. אנחנו נשמע עליו. זה בטוח. טוב, שירי מימון, המון בריאות והמון הצלחה. תודה רבה. תודה. הטלוויזיה של ישראל. 12